זה יהיה הצהריים. זה כן, אבל לא במרכז העיר. לא, בכל מקרה זה לא במרכז העיר. סבית שהיה עשר סיודו במרכז העיר. לא נראה לו סוף במרכז העיר. דברי, תמצא לי רגע. לנשיא. הוא חזר מהכפור. בוא נגיד, אין נשיא חדש, הוא ממלא מקום הנשיא. כן. הוא היה סגן הנשיא, הוא היה בקנדה, הוא חזר. אז יכול להיות שהוא התפטר גם. הנשיא לפני יומיים, הוא התפטר. הקונגרס פה, הפרלמנט, החליטו לא מקבל את ההתפטרות, עשה לו אתמול לטיצ'מנט. עשה לו הדחה. אה, לא התפטרות. השפלה, השפלה. השפלה. השפלה, לא... נכון. אז נזוז, נלך... אנחנו לא נכון לאוטובוס. כן, מה מושלם? Because they found it is a בואי תסביר לנו, מה זה, מה אני רואה פה? פה זה הבית מקדש של תרבות לימה. מה שראינו קודם היה מוצ'יקה, עכשיו אנחנו רואים לימה. ופה היו עושים הקרבות. מקריבים קורבנות. היו מקריבים קורבנות פה מלא, היו חותכים להם את הראש, והם האמינו באל, שהים היה אל. זה לא היה שמש, לא משהו אחר, זה היה ים. וגם על נשים היו חשובות פה, אבל גם הן היו קורבנות בעצם. חשובות עד כדי כך. ואז היו נותנים לאלים כדי שיהיה מין בלנס כזה. אז זהו, זה היה לפני האינקס. אז האינקס באו וגם לקחו וגם כבשו את האזור הזה. וזה מה שנשאר, זה פירמידות. אבל הטופ, אתה רואה, זה פשוט שטוח. כן. כי שם היו עושים את ה... תודה. איציק! הוא מצלם, ג'ודי! הם עושים לנו סרטון. יציאת מצרים! או! איפה האופיינוס? Bye.
שאנחנו קונים את המשקפיים. כן, ראיתם, או נעליים ש... או שעונים. שבתים לי לה. מי שעונה? זה ממש יפה, זה יפה. ¿Cómo se? Esto es claustros de la compañía. La compañía de Jesús. De mis damas. תיכנסי לשם.